לבני. ברכה לבני המקסים. יום שלישי בערב, השעה 4 מתחילה דריכות. ספק התרגשות, עוד רגע נצא לרגיעה שלנו, זמן איכות, שילוב של מפגש חברתי, ספורט, תחרות, אתגר, כל מה שאישה צריכה. אף אחד לא ייקח לנו את החוויה הזו. מתפללות שלא יהיה אירוע ביום שלישי, שלא תהיה לילד אספת הורים, זה היום שלנו. אלכס סלע, לא יכולנו למצוא שליח מצווה טוב ממך. מיד עשית לנו את הקישור לבני קול והשגת מימון, לך מגיעה תודה גדולה מאיתנו. בהזדמנות זו אנו רוצים להודות לך על הפעילות. מר בני קול, כל הדבר היפה הזה לא היה מתקיים ללא יוזמה ועידוד שלך. בהזדמנות זו אנו רוצים להודות לך על הפעילות המבורכת שלך. זה לא ברור מאליו, לא בכל מקום עבודה מאפשרים חוויה שכזאת. כיוון שאתה אדם רציני, קפדן, בעל יוזמה, ויודע להוציא לפועל, אנו נהנים מפרי ערכה. מהרגע הראשון שנזרק הרעיון, התגבשה קבוצה ומיד מצאנו אנשים מסורים רציניים, הכל מאורגן לעילה ולעילה. אבל כל זאת בהנהלתך ופיקודך, תודה רבה לך. אנו שמחים על ההזדמנות שניתנה לנו להוקיר ולהודות לך על יוזמה מבורכת זו. נאחל לך הצלחה, המשך ליזום, לשמח ולאתגר אנשים. איך אומרת אמא? אם הילדים נהנים, אז אבא ואמא מבסוטים. תודה רבה לכולם. מה הקוקי? מה הקוקי?